הקדוש ברוך הוא, ישתבח שמך לעד. אני מודה לך כל כך שאתה דואג שיהיה לי בית חם להיות בו, מקום בטוח, שומרים שמשגיחים שלא יאונה לי רע, אוכל, שקט, נוף לים, מאשר להיות זרוקה בחוץ. בבקשה ממך השם, תשמור לי על עקיבא, תשמור לי על מנצוקה. אני אשאר בסבלנות ואגור כוחות, ואם תזכה אותי, אצא שוב מהגוף ואחפש את עקיבא. יש לי משימה, ובעזרתך אני אגשים אותה. נו, מה קורה, שמנת? עוד מעלתו, לוקח זמן להשמין. אבל אני יכולה ללכת לממלכה השנייה שנמצאת לא רחוק מפה ולהביא לך המון בשר. אלה מחבלים. פעם אחרונה שהם שלחו נציג עם 2 פרשים לפני שהוא סיים את המשפט הוא בכה. אז מה עוד מעלתו מציע? אנחנו נחכה עד שתשמיני. שיקח כמה זמן שיקח. דעי לך שאם תברכי, אנחנו נחסל אותך במקום. כן, עוד מעלתו. שחר, איפה אתה? נו מה, אתה לא עונה לי? שלום. בחיים שלי לא חיכיתי ככה למישהו. שחר... תקוף אותה! עקיבא, לא היינו בתוך משחק ונפצעת קשות. תן לי לטפל בך. אנחנו נעבור גם את זה. נסה להסתובב, אני אחטא את המקום בצורה עדינה. אני חייבת לברוח מפה, אחרת לא אשאר בחיים. אמנם חייבים להתרחק מהשקר, אבל כיוון שזה פיקוח נפש, אין לי ברירות. ואני מודה לך, בורא עולם. אני מודה לך שאין לי הנאה בשקר. אוקיי, בוא נתחיל. הנה הזהב, המלך ישמח. אני כל כך רוצה לראות את הפנים שלו שהוא יבוא. אני מרגיש על גג העולם, כל כך מאושר. תראה מה עשית, כסיל! מה קורה איתך? אתה יודע מה המלך יעשה לך? לכו תאספו את הכסף ותזרקו אותו לים. אני כל כך מצטער, השם תעזור לי. תודה לך השם שבמורמים. עזור לי עוד קצת, בבקשה. עוד מה תרדפו אחריי? לאן אני אברח? מדוע אתה עצוב? עשיתי טעות ועכשיו רודפים אותי. לאן אברח? בוא נקפוץ לסירה קטנה. יש לי כוחות. הייתי עוזר לך אבל השתמשתי בכולם. ייקח לי חודשיים למלא אותם. תודה רבה לך על העזרה. אני חייב לך לא פחות. מישהו יכול להסביר לי למה המצלמה מתחילה מהכי למטה ועד למעלה? אי אפשר הפוך. על זה אני מדבר. סוף סוף מישהו מקשיב לי פה. שחר, איפה אתה? תגיד לי, אתה נורמלי? אתה יודע כמה זמן אני מחכה לך פה? קורא לך, צועק לך? מה יהיה? בסוף אני אמות בגללך. צר לי שלא יכולתי לעשות דבר. איך שקראת לי זומנתי, אין לי שליטה בזה כרגע. תירוצים. לא מעניין אותי, גבר. ברגע שאני אומר את המילה אתה אמור להופיע לי פה, הבנת? עוד פעם אחת כזאת ואתה מפוטר. זהו, אתה מפוטר. יש 3 דרכים בהן אתה יכול להיפטר ממני. ואני חושב שלא אוכל לומר לך, מאחר וזה עתיד להציב אותך במצב סכנה. טובת שיגלה, אני פשוט לא אקרא לך. אתה מתחיל להתחצף, אתה יודע? לא הכרתי אותך ככה, יא בוגד. מה אני יכול לעשות על מנת לשכנע אותך שלא עשיתי דבר רע במכוון? איך תרצה שאני אשפר את עצמי? טוב, אל תשגע אותי. עוד כמה פעמים נותר לך להגיע? תוכל לזמן אותי רק? שתוק כבר. למה? וואו, זה היה נוראי. כולם מסכימים איתו פה, נכון? כן, נכון. בהחלט. אתה זוכר את היום שהכרנו? עשיתי לך רושם על מנת שתבחר בי. נו מה? אתה לא יכול להשתמש בדברים חדים ככלי נשק. בא לי לחתוך את הפוז, מותר? במה האחרים מסובבים אותך שונים ממנו? מתנה. אני ישן, לא להפריע לי. שחר, קמתי, איפה אתה, נו? נו מה? קריסטל, יחופר. מה רצית להגיד? מה הפואנטה? הספר מוגבל בזמן איתך, אז אני פה כדי להעביר לו מידע. אל תהיה תמים איתו. כפי שהיית איתי. טוב, די לחפור, נו.
תגיד שחר, הדבר הזה מת? נראה שכן. ראוי לציין שכישורי החתירה שלך מדהימים, ואין לי כוונה לדחוק בך, אבל הם משיגים אותנו. תודה רבה, אני אשתדל יותר, אוי לא! אל תדאג, יש לי רעיון. חבר'ה, לתפוס אותו! בקשה אחרונה לפני שאתה נזרק לים. איזה חיים נחס. לא סובל בני אדם, לא סובל חיות, לא סובל אף אחד. לא סובל את הילד. נראה לי קוראים לו ניברוד. אוהב לא לסבול אנשים. למה לא החייתי את סבתא וסבא שלי? למה? חלות המין האנושי, למה? מה זה הכל הטיפשי והמגוחך הזה שאני שומע? הלו, ילדה? מה? למה את בוכה? רציתי להיות יפה בעיני החברות שלי לכיתה, ולקחתי מאמא שלי זוהר גיליני לערב ללא רשותה. זה נפל לי לתוך האגם. עוד פעם קול של AI. הסדרה הזאת בקרשים אם אין לה כסף לשלם למישהי יותר אמינה שתעשה את העבודה. אז רק רגע, ילדונת, את אומרת לי שהגילים, היקרי ערך האלה, נפלו לתוך האגם הזה, כן? עזבי, אין צורך לענות, אין לי כוח לשמוע את הקול הזה, בלי לפגוע כמובן. האם מצאת את העגילים? אין שלום, אין מה עברת, אין איך היה להילחם עם מפלצות, ואיך בכלל הגיעו העגילים לידיים של היצור הזה. כמה הכרת הטוב אני חייבת לך. תודה רבה. המילה אמונה בהקשר של הקדוש ברוך הוא היא נאמנות. כך מלמד אותנו הרמב"ם. כשאדם אומר אני מאמין בהשם, זה יפה מאוד, אבל זה לא מה שהרמב"ם מדבר עליו. הרמב"ם אומר שכשאדם אומר אני מאמין בהשם, הוא מחזיק בדעה שיש השם. יש לו הוכחות לכך? לא. עכשיו, כשאדם מחזיק בדעה שאין לו לה הוכחות, עד מתי הוא יהיה נאמן לה? עד שהמחיר שהוא יצטרך לשלם עבור הדעה שהוא מחזיק בה יהיה גבוה מדי, ואז הוא יחליף את הדעה ויחזיק בדעה אחרת. אמונה זו דעה שהאדם מוכיח לעצמו שהיא נכונה, אומר הרמב"ם, ואם הוא הוכיח לעצמו שהיא נכונה, הוא יהיה נאמן לדעה הזאת גם אם הוא ייאלץ לשלם עבורה את המחיר האולטימטיבי. ולכן כשאדם אומר אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח, הוא בעצם אומר אני נאמן לדעה שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח, כי אני יכול להוכיח אותה לעצמי. וכיוון שאני יכול להוכיח שהיא נכונה, אני אהיה נאמן לה.